חלק 2 מה שאמרתי לכם. זה פשוט עצבן אותי בטירוף, צילמה אותי, פשוט גנבה לי כסף, לקחה לי אותם. אני רציתי אותם למשהו, אוקיי? רציתי. אבל באמת לא היה לי כיף אותה היום. באמת לכם, באמת יותר כיף לי עם חברים שלי. יותר כיף לי עם ילד שהיה איתנו ואז הלך, יותר כיף לי איתו בטוח. יותר כיף לי איתו בטוח. נשבעת לכם יותר לי כיף איתו. כן, כן, כיף לי איתו ממש. אני לא סובלת את הילדה הזו, באמת לכם. לא סובלת אותה, באמת לכם. לא סובלת. אבל מה לעשות? צריכים להשנים ודברים כאלה. וזהו. אני מצלצלת באוטו וזה לא עובד. אוקיי, צלצלת. אז בכלל זה כבר לא מתאים לו שנהיה חברות, אז לא פאניקה, ביי ביי, לכי מכאן ממני. אני לא סובלת אותה עכשיו. אני אבד לכם, היו לו שתי חברות, חברה ואני, זהו. ואז הם רבו שלושתיהם, ואז רומי רבה אותי, זאת לפחות חברה טובה וזה וזה וזאת וזה וזה, הולכת לחברה וזה וזה, אוקיי? אז ואז התחברתי לבנות החברות שלה, ואז התחיל את הריב הזה איתה ואיתי וזה, ואז החברות שלה הצטרבו וזה וזה וזה. אז יום שני אחד לפגוש מישהו מפורסמת, אני נראה לי היה איזה, אם יהיה למצלש לי הטיקטוק אז תרשמו בטיקטוק רוני, משה, זהו, בלי וו, אחר כך רוני, משה בלי וו. וביוטיוב, אם אתם רואים את זה, תנו לי לייקים ותעקבו אחריי בטיקטוק וביוטיוב.